טוב, היום זה יום האישה. אתם יודעים שאין כזה דבר יום הגבר. מעניין למה. יש לנו משפחה. יש אישה באב. בסדר. אז אנחנו מעלים עכשיו את הגבר הראשון אל הבמה. הגבר הזה הוא יגאל רותם, יזם שהקים את חברת פאור דיזיין, חברת סמיקונדקטור, יצא מיחידת מודיעין מובחרת. החברה הזאת נמכרה כעבור 11 שנה, אם אני לא טועה, לחברת מייקרוסמי, חברת ענק, חברה מעניינת מאוד, עם צמיחה יפה. וכמו המחירות הטובות, החברה ממשיכה למכור, להתפתח, מעסיקה יותר מ-100 עובדים בארץ, מייצאת ביותר מ-100 מיליון דולר, וברווחיות יפה מאוד. וליגאל יש ניסיון מאוד מעניין בתחום של הגנה על ה-IP של החברה, אוקיי? הנושא של קניין רוחני, תמיד כשאנחנו מדברים עם יזמים, והיזמים אומרים בשביל מה לכתוב פטנטים, הרי אם אני אגיע למשפט, בסופו של דבר העלות של המשפט זה יהיה משהו שאני לא יכול לעמוד בו. אז הנה הייתה לנו חברת סטארט-אפ שהיה לה IP מאוד מעניין, ויגאל פיתח את האסטרטגיה שלו כדי להגן על החברה. אז בבקשה, יגאל. חלקכם לדעתי מכירים את הסיפור של פאור דיזיין. הנושא שאנחנו נתמקד בו היום הוא נושא שקצת פחות מוכר, וזה החוויה המסוימת שאנחנו עברנו בנושא של פטנטים. לדעתי מעט מכירים את החלק הזה בסיפור של פאור דיזיין. אז היום נדבר עליו. קצת רקע לחברה. חברה קמה ב-1995, שותפי לנאטיאס ואנוכי, בוגר יחידה טכנית של אמן. חברה המציאה את עצמה כל שנתיים, שלוש, עם כמה מוצרים משלים חדש. פיתחה טכנולוגיה שנקרא Power over Ethernet או Power over LAN ב-99, הפכה את זה לתקן בינלאומי ב-2003. הונפקה ב-2004 בנאסדק, הייתה אחת ההנפקות הראשונות אחרי הבועה, הנפקה מאוד מוצלחת. בסוף 2006 העסיקה 155 אנשים, ובתחילת 2007 נרכשה בקצת יותר מרבע מיליארד דולר על ידי מייקרוסמי, מה שמשלים פחות או יותר סבב מחזור חיים שלם של החברה, מחברת סטארט-אפ לחברה ציבורית, ולמיזוג עם חברה הרבה יותר גדולה. החברה קיימת, עובדת, מאוד מאוד רווחית ומאוד מאוד מצליחה. היום באותו מקום שבו בעצם נמצאת משנת 2000, בהוד השרון. מה החברה עושה? נתפקד בקו המוצרים העיקרי שלה, Power over Ethernet, היא בעצם מעבירה אנרגיה על כבל LAN. אותו כבל שאנחנו רגילים לחבר למחשב, לקבל ממנו את האינטרנט או דאטה, על אותו כבל פיזי אנחנו מעבירים גם אנרגיה, חשמל. לא 220 אלא 48 וולט, אבל זה מאפשר לחבר יחידת קצה רק עם כבל אחד מבלי להזדקק לכבל השני. למה לעשות אסטרטגיית IP בעצם? תראו, אין כמעט דבר שלא ניתן להעתיק אותו, ואין כמעט דבר שלא ניתן לעשות אחרת, קצת יותר טוב, קצת יותר זול. אנחנו הבנו בשלב מאוד מאוד מוקדם בחיי החברה, במיוחד בשלב שפתחנו את הטכנולוגיה הזאת שנקראת Power over Ethernet, שבלי שהטכנולוגיה הזאת תהפוך להיות נחלת הכלל, תהפוך להיות תקן עולמי מלא, זה לא יהפוך להיות מיינסטרים, זה לא יהפוך להיות ביזנס גדול שמשרת אלפי חברות ומאות אלפי מוצרים. עכשיו, זה בעיה. בצד אחד, אתה רוצה שהטכנולוגיה תהפוך להיות נחלת הכלל. בצד שני, אתה פיתחת אותה. איך שני הדברים האלה משלבים ביחד? זה לא פשוט. ובניגוד לדעת רבים באותה תקופה, אנחנו החלטנו שאנחנו כן נקדיש הרבה מאוד משאבים לנושא של ה-IP בחברה ולפטנטים ולשמירה לקניין הרוחני של החברה, כי הבנו שזה נושא קריטי. והתוצאה, דרך אגב, אחרי 10 שנים,
פאור דיזיין שולטת שליטה מוחלטת בנישה שהיא פיתחה. גרוס מרג'ן מעל 65%, קרוב אותו ל-70%. תזכרו, היא מוכרת הרדואר, מוכרת קופסאות, מוכרת צ'יפים. זה דבר שכמעט ואין לו אח ורע בתחום של מחירות של, של מוצרים ממש ולא של תוכנה. עם מרקט שר של מעל 80%. דבר אתכם על מחירות של צפונה מ-$100 מיליון. מה עשינו? ברגע שהחלטנו שזו האסטרטגיה שאנחנו רוצים לממש וליישם, אמרנו איך אנחנו מביאים מנוע לתוך החברה שיגרום לכך שבאופן תדיר יהיו לנו יותר ויותר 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 פטנטים. שכרנו עורך פטנטים אמריקאי, יהודי, עולה חדש, שהתחיל לעבוד אצלנו במשרה חלקית ואחר כך הפך להיות עובד במשרה מלאה. ומי שניהל אותו באופן ישיר זה סמנכ"ל הפיתוח ואני. ולמה אני? כי אם אין מחויבות של מנכ"ל החברה, זה לא קורה. תהליך יקר, ארוך, מעצבן, והוא דורש לא מעט קומיטמנט מהרבה מאוד אנשים בתוך הארגון. מה שעשיתי עם אותו בחור, אמרתי לו, סיימון, בסוף כל שבוע, יום חמישי אחרי הצהריים, לפני שאתה הולך הביתה, אתה עובר דרך המשרד שלי. אתה מראה לי כמה patent application רשמת באותו שבוע. ואם המספר הזה קטן משתיים, אתה לא הולך הביתה. אנחנו נשארים ביחד עד שהשבת תיכנס, הבחור דתי. אז זה היה בצחוק, אבל מאחורי הצחוק הזה הייתה הרבה קומיטמנט. אני ביקשתי ודרשתי מעצמי ודרשתי ממנו ודרשתי מהארגון להפוך את התהליך של הכתיבה של הפטנטים למשהו סיסטמטי. ובסוף זה אכן קרה. הטכנולוגיה שאנחנו פיתחנו הפכה להיות סטנדרט, או בוא נגיד היא עברה דרך תהליך של סטנדרטיזציה. אנחנו הבנו מהר מאוד שכדי שהקונטריביושן שלנו, התרומה שלנו לסטנדרט תהיה גדולה, צריכה להיות זהות עד כמה שיותר גדולה בין מה שפיתחנו לבין מה שהסטנדרט בסוף הולך להיות. איך עושים את זה? על ידי זה שאתה מקצה משאבים לא קטנים לכל נושא של ועדת סטנדרטים וועדת קנים. לקחנו את המהנדס הכי טוב בפאור דיזיין, המהנדס הראשי של החברה, בחור בשם יאיר דרשן, ואמרנו לו, זה ה-mission in life, זה המשימת חיים שלך. אתה עכשיו הופך להיות האיש הכי דומיננטי בתהליך הזה. זה תהליך מאוד ארוך, אני לא אעלה אתכם בפרטים, השורה התחתונה, הטכנולוגיה שלנו אומצה כסטנדרט למרות הפטנטים שלנו. למה? כי הוא פשוט השקיע הרבה מעבר לכל חברה אחרת שיוצגה בוועדת התקנים. מדבר איתכם על החברות הכי גדולות בעולם, על Texas Instruments וברודקום ואינטל והרבה מאוד חברות אחרות. אנחנו מפתחים את הטכנולוגיה וכותבים פטנטים ומוכרים את הטכנולוגיה, והחברה בשלהי 2003, תחילת 2004, מבינה שיש שינוי אמיתי בשוק ומתחילה לדבר על תהליך של הנפקה. הכל רץ יפה, קונסורציום מצוין של חתמים. חודש וחצי לפני הרודשו. רודשו זה אותו תהליך שמסכם את תהליך ההנפקה. שבועיים מאוד אינטנסיביים, שלושה שבועות מאוד אינטנסיביים, שבה המנהלה של החברה פוגשת משקיעים. אנחנו מקבלים מכתב. מכתב מחברה שבעצם היא חברה שכל מהותה זה תביעות פטנטים. והחברה מודיעה לנו, יש לנו פטנט מספר כזה וכזה, ואתם מפירים אותו. הם ידעו שאנחנו בתהליך הנפקה. הם ידעו שמכתב כזה יעשה לנו מאוד רע. אבל זה בדיוק האסטרטגיה. האמריקאים הם אלופי העולם בלכתוב מכתבים נבזיים בשפה מאוד עגולה ולקקנית. זה בדיוק היה המכתב. אז אנחנו מקבלים כזה מכתב,
כולם נרעשים, מה עושים, מה עושים, בואו נחכה, בואו ננהל את המסע המתן, אולי נחכה את ההנפקה, כי פתאום זה מטיל צל על החברה. ואז יש את הדילמה, הם בעצם ביקשו מאיתנו רויאלטיז. עכשיו, אנחנו לא האמנו בפטנט שלהם, לא חשבנו שהפטנט שלהם ולידי, אבל הם באו איתו החוצה, והם מאיימים עלינו דקה לפני שהחברה עומד לפגוש משקיעים כדי לגייס 80 מיליון דולר. ויש את הדילמה, לשלם או לא לשלם. אני יכול להגיד לכם, כל חברה אמריקאית סבירה הייתה משלמת. אתה משלם קצת, אתה מסיר את זה מהשולחן ומתקדם קדימה. אנחנו החלטנו שאנחנו קצת משוגעים ואנחנו הולכים בכיוון הפוך. ומה שעשינו זה לא דיברנו איתם, לא ענינו על המכתב, לא שאלנו מה שלומם, לא רצינו לבדוק כמה הם רציניים. הלכנו וטבענו אותם. ומה שעשינו, כשנה וחצי לפני ההנפקה, כשהבנו שנושא של הפטנטים הוא נושא חשוב בפאור דיזיין, מצד אחד, מצד שני, העלות של כתיבת פטנטים, העלות של תביעות פטנטים בארצות הברית היא מטורפת. זה יכול להגיע למיליוני דולרים לתביעה. הכנסנו משרד עורכי דין לתוך החברה. איך עשינו את זה? אני חיפשתי עורך דין ישראלי לשעבר, שחי בניו יורק, שקצת מכיר, קצת מתמצא, מצאתי אחד כזה, אמרנו, תשמע, אתה שותף מספר 27 באיזה פירמה גדולה, בוא תצטרף אלינו. תהיה הג'נרל קאונסל של החברה. אתה תהיה בעצם האיש שמרכז את כל התחום המשפטי בחברה. תוביל את ההנפקה של החברה לכשתהיה. ותגייס סביבך כוח עזר. ואתה תהיה משרד עורכי דין בתוך החברה. צעד שהוכח את עצמו ושילם את עצמו, אני חושב, אחרי רבעון. ואז שקיבלנו את המכתב הזה, כמובן שכתב התביעה עשינו בתוך החברה. וכיוון שהאיש עשה כבר תביעות פטנטים בעבר, הוא ידע שהוא צריך לבחור בית משפט שמאוד יכאב לצד השני להגיע אליו. ואז הוא מצא בית משפט בחלק הכי מזרחי בלונג איילנד. שלא ראה תביעת פטנטים לדעתי בחיים. למה הוא בחר את המקום הזה? כי הוא ידע שברגע שהתביעה תוגש שם, בית המשפט המקומי לא ייתן להוציא אותה משם. כי זה מה שהצד השני ינסה לעשות. ואכן כך קרה. הגשנו את התביעה שם. פתאום היו צריכים לזכור עורכי דין ניו יורקים, שיגנו להם. צריכים להיכנס לאוטו ונסוע ממנהטן שעה וחצי. ולהגיע לבית המשפט, ומוצאים שם שופט, משועמם, שעכשיו פתאום קיבל לידיו אוצר, בדמות תביעת פטנטים של חברת הייטק, שהולכת להנפקה, איזה כיף. לא מוותרים עליה. תומק לו סטורי שורט, אנחנו באנו ואמרנו, תשמע, הפטנט שלך לא שווה כלום, והוא לא תקף, ועכשיו אנחנו נגדך משפט. וכמה שיקח, ייקח. בסופו של דבר הוא הבין שאנחנו מאוד מאוד רציניים, והוא ביטל את האיום שלו עלינו, בתנאי שאנחנו נבטל את האיום שלנו עליו, על העובדה שהפטנט שלו לא ולידי. וכך הסרנו את האיום הזה מהחברה באותה עת. התביעה נורא פשוטה. פטנט שלך לא שווה כלום. אני תובע אותך על זה שאתה מציג מצג שווא. אתה אומר שיש לך פטנט שהוא ולידי. אני טוען שהוא לא תקף. ואין בעיה, בוא נלך לבית משפט, אני אוכיח. ייקח 3-4-5 שנים, יהיה לך מיליוני דולרים, העורכי דין שלי הם פנימיים בתוך החברה, אני משלם למשכורת. להתראות. אין בעיה. מה עשינו? החלטנו שאנחנו הופכים את הפטנטים בחברה למקור הכנסה. עכשיו תראו, זו החלטה לא פשוטה. כי מה שזה אומר, זה אומר שאתה צריך להיות מאוד מאוד אגרסיבי. ואנחנו החלטנו על אסטרטגיה. בחרנו מתחרה בשוק. בינוני. לא מאוד גדול, גם לא מאוד קטן. ואמרנו, הוא
יהיה הגיניפיג שלנו, הוא יהיה השפן. אנחנו נטבע אותו, נגיע איתו להסכם, ואחרי זה נחפיף את ההסכם הזה לכלל התעשייה. המסכן, חברה מטקסס. אנחנו טובים אותו באותו בית משפט בלונג איילנד. לא מדברים איתו. לא שולחים לו מכתבי עזרה. הוא פשוט יום אחד מקבל עם שליח כתב תביעה. מה עושים? הוא צריך להגיע לבית משפט בלונג איילנד. הוא מגיע לבית משפט בלונג איילנד. האיש כולו נזעם וכועס. כי אנחנו טובים אותו על הפרת פטנט, ועכשיו רוצים ממנו הרבה מאוד אחוזים על, על העובדה שהוא מוכר מוצרים מתחרים. מהר מאוד הגענו איתו להסכם. הוא הבין שאין לו מה לריב איתנו. לא מדובר בהרבה כסף מבחינתו, כאשר אלטרנטיבה שננהל משפט תביעה על פטנטים איתנו, תעלה לו הרבה יותר כסף מאשר הוא הולך לשלם לנו. וכן, זה מה שהיה. לקחנו את ההסכם איתו, ואחרי זה הכפפנו את ההסכם הזה עם כל התעשייה. המשכנו בתהליך של לטבוע חברות, יותר ויותר גדולות, כאשר כל פעם שטבענו את אותה חברה, באנו ואמרנו, תראו, יש לנו כבר הסכם עם חברות אחרות. אנחנו מחויבים לאותו הסכם. ולכן הנה הסכם, תחתמו עליו, וכולנו נלך הביתה. פארודיזן עשתה את זה 6 פעמים. בכל 6 הפעמים, היא לא הגיעה למצב של ניהול משפט פטנטים. אף פעם. כי גם כשאתה מנהל את התהליך הזה מול חברה מאוד גדולה, כמו Texas Instruments, הצד השני מהר מאוד מבין שכלי הנשק הגדול ביותר שיש לו נגדך, שהוא ניהול תביעת פטנטים ארוכה, מעייפת, סיזיפית ומאוד מאוד מאוד יקרה, השוט הזה מול פארודיזן לא קיים. כי אני מנהל את התביעה אין-האוס. ומה שעולה לי זה השכר שאני משלם לעורך דין, ואחרי זה שכרנו עוד פרליגל, שהעלות שלהם היא לא יום עבודה של משרד ניו יורקי. נכון? זה לא שלא עלו. לא, אני אגיד לך, זה בכלל בא ממקום אחר. זה בא ממקום של 1. לחשוב מחוץ לקופסה. 2. להחליט שאתה מוכן לעשות את הקומיטמנט הזה. שאתה מוכן להיכנס לסוג של אימות. עכשיו, זה לא באמת אימות. כי אותה חברה שולחת עורכי דין, ניו יורקים, ומהר מאוד הם מבינים שהפשרה היא לא דבר מאוד יקר. לא מדובר בהרבה הרבה עשרות מיליונים. אנחנו לא אפל. לנו, זו חלקת האלוהים הקטנה שלנו. בשבילם זה עוד קו מוצרים. יותר חשוב, פחות חשוב, זה עוד קו מוצרים. אתה צריך להבין את זה. מבחינתנו זה היה לשמור על הביזנס העיקרי של פארודיזן. אין לנו 20 קווי מוצר. אין לנו קו מוצר אחד. אנחנו חלק מהתקופה, באמת היינו הבד גייז. כולם היו אומרים ב-IEEE, החברה של העם, שוגעים ישראלים שטובים את כל העולם. אין פה בעיה של אתיקה. כיוון שלא טבענו מישהו במחשכים. שמו את התביעה מול הפרצוף. החלק הבעייתי הוא באמת לקבל את האצבע מהשימה הזאת. היי, אתה משוגע, אתה טובע את כולם. הצד השני אבל, החלק הרבה יותר בעייתי, שאתה מתחרר מול חברות גדולות, אותה חברה גדולה יכולה להרשות לעצמה עכשיו למכור את אותו מוצר שלך ברבע מחיר 5 שנים. מה אתה עושה אז? סוגר את המשרד והולך הביתה. אבל תראה, החיים הם יותר פשוטים מה שאנחנו חושבים. ואני אסביר למה. התעשייה שלנו היא קטנה. ומהר מאוד, כל השחקנים בשוק, לקוחותינו, ידעו שפארודיזן, חברה שלא מתעסקים איתה. כשאנחנו טבענו
את חברת טקסס אינסטרומנטס. וטקסס אינסטרומנטס ניהלו איתנו מאבק מסחרי מול לוסנט. מה קרה כתוצאה מהתביעה? לוסנט אמרה, רגע, ארטזן המשוגעים, תבואו את טקסס אינסטרומנטס. אנחנו צריכים להשתמש בטכנולוגיה הזאת. טכנולוגיה של מי להשתמש? שמישהו שתובע או מישהו שנתבע? מישהו שתובע. כי אם חז וחלילה, הצד הנתבע יפסיד, אנחנו בברוך גדול. עכשיו, הפערים הם לא כאלה שמצדיקים לעשות את לקחת הגישה ההפוכה. ובעצם הרווח העיקרי שלי הוא לא מאותם הרויאלטי שאני מקבל מטקסס אינסטרומנטס. הרווח העיקרי שלי הוא מהעובדה שלקוחותיי לא שוקלים את האלטרנטיבה. וזו הנקודה. ולכן אנחנו מחזיקים נתח שוק של 180%. מה בעצם ה-disadvantages של האסטרטגיה הזאת? תראו, אי אפשר לנהל מערכה כזאת על פני קווי מוצרים רבים. בעיה גדולה מאוד. אפשר לנהל מערכה כזאת ואסטרטגיה כזאת רק על קו מוצרים מסוים ועם טקטיקה שהיא מאוד פוקוסט. אתה יוצר לעצמך שם, נכון? של המשוגע התורן בבלוק. לא, זה לא פשוט. בארצות הברית, לשם הזה יש מחיר. שיש לו גם יתרונות, אבל גם יש לו חסרונות. יש קומיטמנט כספי. שנייה אחת. יש קומיטמנט כספי. זה עולה כסף. זה אומנם עולה הרבה פחות כסף, מאשר להשתמש במשרד עורכי דין ניו יורקי, אבל עדיין, it doesn't come free. יש תמיד את הסיכוי, כמו בכל משחק פוקר, שאתה תפסיד. שאתה תבע מישהו שהוא משוגע לא פחות ממך, הוא יגיד אין בעיה. $5 מיליון עלות משפט, ננהל אותה. אני אשאיר מספיק, הכיס שלי מספיק עמוק. אני לא מוכן להגיע איתך לפשרה ויהי מה. ואז אתה מוצא את עצמך ברמת סיכון לא קטנה. ולכן צריך לבחור מאוד טוב את האנשים שטובים אותם ואיך טובים אותם. שאלה. אתם שמעתם כולכם את השאלה? שמעתם. לא שידור, בשידור לא שמעו. אז השאלה הייתה לגבי כתיבה של פטנטים מחוץ לארצות הברית. תלוי מאוד מה השוק העיקרי שלך. אם השוק האמריקאי הוא 70-80% מהשוק העיקרי, מהטארגט מרקט שלך, תשאר רק באמריקה. אם השוק העיקרי הוא מחוץ ארצות הברית, או בוא נשים מספרים, אם מעל 40% במחירות הצפויות הם מחוץ ארצות הברית, אין לך ברירה. לך לאירופה ולך גם למזרח. אנחנו השקענו הרבה מאוד כסף בכתוב פטנטים גם בסין. אין ברירה. זה חלק מהעלויות שצריך לקחת בחשבון. לגבי השאלה השנייה שלך, האם זה מעכב אקסיט? זה לא מעכב אקסיט. אלא אם ההתנהלות שלך בתהליך שנגיד מסע ומתן על רכישה, אני מתאר לעצמי שזה לא הנפקה, רכישה, יוצר מצב שבו הפטנט הוא חזות הכל. אני אחדד את זה. אם קונים את הטכנולוגיה בלבד ואת הפטנט, ומסתבר שהפטנט הוא שייקי, זה עלול מאוד לעכב אקסיט. זה עלול לגרום לאקסט לא לקרות. אם האסטרטגיה והטקטיקה והבנייה של כל מה שהחברה עושה הוא כזה שה-value שקונים זה אנשים, זה ה-market presence, זה הלקוחות, זה סיפור אחר. נורא מסוכן להשתמש בפטנט כחזות הכל. כי מישהו מוכרח פתאום שהפטנט הזה הוא לא עומד על
הרגליים יציבות, הווליו העיקרי שלך כבר לא קיים. כן. זה לא פטנטים, זה נקרא claims. אתה כותב פטנט מאסטר. אני לא רוצה להיכנס לזה, זה יותר מדי טכני, אבל אתה כותב כמה פטנטים שהם פטנטים על, ואתה מוסיף עליהם כמו במגדל עוד ועוד ועוד קומות. זה claims, זה לא פטנטים. בדרך כלל אתה מחכה שיש לך הצטברות של כמה קליימס ואז מגיש, אבל אם תרצה אני אדבר איתך באופליין. לא בטוח שזה מעניין את כל הפורום הזה. כן. אוכל פטנטים יגידו לך שכל דבר הוא פטנטבל, ויכול להיות שבתיאוריה כן. העולם אומר אחרת, יש דברים שהם לא פטנטבל. כל מיני אפליקיישנס, כל מיני משחקים, הם לא פטנטבל. יש תחום שלם שאין טעם לרשום פטנט עליו, כל כך קל לעקוף אותם, אז אין להם value, זה רק עולה כסף. יש פה סתם רשימה של פטנטים שאנחנו הגשנו. תראו, לכמות יש חשיבות. כמות בנקודה מסוימת הופכת להיות איכות. ואני אסביר. הגשתם תביעה, או תבעו אתכם, לא משנה. ואני רוצה לתאר לכם את הסיטואציה שאני נמצא בה. אני תובע חברה בינונית, הרבה יותר גדולה, פי 100 יותר גדולה מפאור דיזיין, והעורכי דין שלהם אומרים, כלי מספר 16, יש לנו את כל ההוכחות שהפטנט לא שווה שום דבר. אני אומר, אתם יודעים מה? אולי אתם צודקים. טוב. ואז אומרים, גם כלי מספר 19 יש לנו. בסדר. מה עם 20? מה עם כלי מספר 20? גם לזה יש לנו, הם אומרים. טוב. מהר מאוד, הדיון הפך להיות דיון שלקח את הכמות והפך אותה לאיכות. ועברתי איתם על 10 קליימים שהם טענו שיש להם סיבה להוכיח או הוכחות למה הקליימים האלו לא תופסים. בשלב מסוים עורך הדין שהיה בצד השני הבין שאין טעם להמשיך בוויכוח הזה. אני באתי עם 7 תיקים מאחוריי, קלסרים כאלה גדולים. אז הוצאתי קלסר אחד, אמרתי לו, אתה יודע מה, זה לא שווה שום דבר, אני מזיז את זה. והשני גם לא שווה שום דבר, אני מזיז את זה. מה עם 5 האחרים? ואז נגמר הדיון. כי הוא הבין שאין טעם להמשיך בו. ולכן הכמות הפכה פה לאיכות. כן. אמת. כי אין, למה טקסס אינסטרומנטס שיש לה אלפי פטנטים לא טובת פאור דיזיין על הכמות פטנטים מול הכמות פטנטים הקטנה שיש לנו? כאן אני קורא לזה יתרון הקוטן על הגודל. יש להם המון פטנטים, אתה צודק, אבל אם אני לא נמצא בתחום הזה אני לא מפר אותם. יש להם פטנטים על מדיקל ויש להם פטנטים על ספייס ופטנטים אלפי פטנטים, עשרות אלפי פטנטים, אבל לא מפר אותם, כי אני לא נמצא בתחום הזה. הם יכולים לנסות לתבוע אותי בחלקת האלוהים הקטנה שלי. אבל בחלקת האלוהים הקטנה שלי, אני המלך. זו הנקודה. אתה צודק. מול ברודקום, שטובעת את קואלקום, זה משחק בין ענקים. לזה יש אלפי פטנטים, לזה יש אלפי פטנטים, כל אחד מהם מחזיק נשק יום הדין. שאני קטן, לי יש יתרון. כן. שאלה אחרונה. כן.
אתה יצרת מוצר, אתה מוכר אותו לשוק, אתה מפר את הפטנט שלי. פשוט. לא מעניין אותי איזה פטנטים יש לך. לא מעניין אותי מה ה-IP שלך. עשית משהו שמתחרה בי, אתה מפר את הפטנט שלי. אני תובע אותך על הפרה פטנט. פשוט. ואז אני יכול להגיד, אני לא מוכן שתמכור לאותו שוק, או אם אתה רוצה למכור לאותו שוק, 15% מהמחירות שלך עוברות אליי. אתה מפר פטנט, לא פטנט אחד, 200. זו הנקודה. אם זה פטנט אחד, וזה אמרתי, הכמות בשלב מסוים אתה הופך להיות איכות. תודה רבה.